זוכרת פעם אחת שמוטי אמר לנו באופן ספונטני, מי רוצה לפיקניק? ויצאנו, אנחנו 7 בנות מהכיתה ומוטי, זה היה נראה כמו אבא והבנות שלו. והוא לקח אותנו לפיקניק, עשה לנו על האש, לקח אותנו לאיזשהו נחל, ירדנו למים, עשה לנו בשר. זה היה מה זה ספונטני וזה היה מה זה מגניב, זה היה ממש ממש מתוק מצידו. זה אחד מהזיכרונות הכי טובים שלי שהיו לי פה בכפר, כי זה היה כזה ספונטני וכזה נחמד מצד מוטי. הרגע שאני הכי זוכר ממחוברים זה המסע חולצה, שבאו, העירו אותנו ב-2 בבוקר, אמרו לנו יאללה חבר'ה, מתחילים, לא ידענו למה אנחנו קמים, למה זה. מה שאני הכי זוכר אבל, שבחדר שלי, החבר'ה הגדולים באו, העירו אותנו, הכניסו אותנו לאווירה וזה, יאללה רבק וזה. התחלנו לעשות מסע חולצה, אבל הקטע שאני הכי זוכר זה בסוף, שכולם עמדו במעגל ודור, המדריך, דיבר. ואז היה כזה אווירה של כאילו כולם הבינו בשביל מה הגענו לפה ומה זה כפר חסידים בשבילנו ובשביל מה שווה להיות פה.